ארבע שנים חיכינו כדי להגיע למונדיאל. אבל הפעם אנחנו עושים את זה, ועושים את זה בגדול. עשו לשם, תנו את כל מה שיש לכם. השנה לכולם יש סיכוי להגיע למונדיאל. אפילו לנבחרת. הייסנס במבצע, עפים על המונדיאל. קונים מסך הייסנס ויכולים לזכות בטיסה למונדיאל 2018 ברוסיה. וולקאם. רוצים פרטים? כנסו להייסנס בפייסבוק. הלו, הוא לבד, הוא לבד. הייסנס נותן את החסות הרשמית של מונדיאל 2018.